עכשיו החיילים יאפשרו לו לעמוד בנחת מהצד ולצפות איך לוקחים לו את אדמתו. פרטים זניחים. עיניים מצומצמות. שפתיים קפוצות. יותר משהו שקט, הוא כובש זעקה גדולה. בסמל. עבורך, ביתך בחבל עזה, הוא התגשמות הבטחה אלוהית. עבורי, סמל להירות אנושית. עמי, במקום בו אתה קורא על מצוות שחרור האדמה, אני רואה במו עיניי את חרפת הדיכוי. במקום בו אתה חולם על מלכות יהודה הגדולה, אני מחפש ישראל ענווה. יהודי רוצח יהודי, יהודי רוצח לא יהודי, יהודי מגרש לא יהודי. כאן סיפחנו, כאן חסמנו, כאן הרסנו, כאן ירינו, כאן חיסלנו, כאן פישלנו, כאן התעללנו, כאן נקמנו, כאן ניצחנו את השנאה. הכל בשם אצבע אלוהים. או היעדרו. תלוי מאיזה צד מביטים. להיות עם חופשי. בארצנו. כל עוד בלבב. עוד לא עבדה תקוותנו. בעת שנות 2000. לשם כך, מדינות משביעות את נעריהן להרוג ולהרג בעבורן. אבל את הסיפור הזה אפשר היה גם לספר מהסוף להתחלה. יותר משהנערים האלה רוצים להישבע מול הכותל, הכותל מתבשם בשבועתם. כל הכבוד! יותר משהם רוצים למות בעד ארצם, יש מי שהיה מוכן להקריבם. ברוך, אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו, במצוותיו, וציוונו, להניח, אפילו. חייל, איש צעיר שנשבע להרוג ולהרג בשם מדינתו. אני נשבע! להרוג ולהרג בשם מדינה. אני נשבע! זה סמל. להרוג ולהרג בשם אלוהים. אני נשבע! גם זה סמל. אתה גולני, לא? אתה עושה צחוק? גולני, צריך להיות קרבי עד הסוף, גם ביהדות. יהודי קרבי. סמלים של יוהרה.
סמלים של פחד. סמלים של דיכוי. סמלים של בני אדם. סמלים. הסמלים אכן חייהם ארוכים. ארוכים יותר מחייהם של חומות בטון ועבלות אדם. כמו החייל שפעם כבש כאן, ושוב אינו כובש כאן ודאי. שפע כזה של סמלים מצולמים לא נוצר למראית עין בלבד. אוקיי, look at סבתא! איסי, ישראל. זאת, ישראל. מי שהצד האחד לעולם לא ישכח, הצד האחר ירצה יותר מכל דבר אחר לא לזכור. מי שיבוא בעוד 50 שנה יגיד, איך לא ראיתם את זה? איך אתם לא מבינים מה אתם עושים? איך אתם נותנים לחיים לזרום ככה ואתם לא מבינים מה קורה? אתם לא רואים מה קורה לכם, שכאילו הקרקע נשמט מתחת לרגליים שלכם ואתם לא עושים שום דבר כדי למנוע את זה. אתם רק רצים אחרי רכוש ודברים כאלה. ואם חזית כי בצד האחר של המשוואה, הניצחון שלנו אינו אלא צורתו האחרת של ההפסד, על מה נותר למלך המנצח לחלום? על מה נותר לך לחלום? דבר אליי.